אני שמח שבאתם, ואנחנו מיד נכנסים לכנס שלנו על טראומה וחוסן. אני רוצה להתכבד ולהזמין את ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, האלוף מילואים עמוס ידלין, לברך אתכם ואותנו, ובבקשה. בוקר טוב. אנחנו נמצאים היום בשבוע שמציין 50 שנה למלחמת ששת הימים. ואם אנחנו מדברים על טראומה ועל החזית האזרחית ועל העורף, כל אחד יכול לחזור 50 שנה אחורה, אלה שיכולים לחזור, יש פה גם אנשים צעירים, ולהיזכר איך היינו ב-31 במאי, בראשון ביוני. מדינת ישראל התכוננה לגרוע ביותר. זוכר את אבא שלי חוזר ומספר לי שחופרים 20,000 חפירות לקברים. וההרגשה הייתה שמדינת ישראל עומדת בפני איום קיומי ומלחמה מאוד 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 קשה, בדגש על העורף. הניצחון היה בניגוד מוחלט לציפיות, העורף כמעט ולא נפגע. ובעצם גם במלחמות שאחרי מלחמת ששת הימים, אם זה מלחמת יום כיפור ואם זה מלחמת לבנון הראשונה, העורף נשאר רגוע והמלחמה הייתה בחזית, או יותר נכון, על פי המרכיב החשוב בתפיסת הביטחון של בן גוריון, המלחמה עברה לשטח האויב כדי שהעורף לא ירגיש בה. תזכרו, בן גוריון היה בוגר של הבליץ בלונדון, במלחמת העולם השנייה, זה ישב לו פה מאחור, הוא לא רצה להעביר את היישוב במה שעברו הבריטים. ואם מדברים על טראומה ועל חוסן חברתי, אני חושב שזה הקייס סטאדי הכי מדהים לחברה מודרנית, דמוקרטית, מערבית, ההתמודדות של הבריטים עם הבליץ. ואני לא יודע כמה אנשים יודעים, בן גוריון לא היה מוכן לצאת למלחמת 56 בלי שיבטיחו לו שהעורף יהיה מוגן. הוא לא שמח על חיל האוויר הישראלי, והוא הביא שתי טייסות מסתר צרפתיות שישמרו על העורף הישראלי. מ-82 אנחנו רואים שינוי באיום על העורף. האויבים שלנו שהבינו שבטנקים, במטוסים, במלחמה סימטרית, יהיה להם קשה להתמודד עם צה"ל, עברו למענה אסימטרי, והמענה האסימטרי התמקד בטרור מצד אחד, ובנשק תלול מסלול שמכוון על האוכלוסייה האזרחית מצד שני. זה התחיל מקטיושות, אבל זה הלך והתגבר והגיע לממדים יותר גדולים. האויב בהחלט זיהה את נקודת התורפה של החברה הישראלית, והיא החזית האזרחית. אנחנו נמצאים היום שהציבור הישראלי יש לו ציפיות מסוימות מהצבא שלו וממערכת הביטחון שלו. והן קצת שונות מהציפיות של לפני 50 שנה. הן ציפיות מאוד גבוהות, הן ציפיות שמתאימות ללפני 50 שנה, אבל הן לא ריאליות. הציבור הישראלי היה רוצה את צה"ל לנצח בשלוש שעות ביוני, מקסימום 6 ימים, בלי נפגעים, בטח לא חיילים, אולי קצת אזרחים, משהו עקום פה. ואני אומר לכם שזה ציפיות לא ריאליות וזה לא יקרה. ולכן אנחנו צריכים להתמודד ולהתכונן לציפיות משמעותיות שאנחנו נראה אותם באימותים הבאים. העורף הישראלי, החזית האזרחית, תהיה החוליה הרגישה והמאותגרת ביותר של ישראל. אויבינו מכוונים את מאמציהם לעורר פחד, דמורליזציה ולערער את היציבות הפנימית. אנחנו לא מתחילים מאפס, זה ה-good news. אנחנו כבר קיבלנו מספר הדגמות, אם זה סדאם חוסיין ב-91 ואם זה חיזבאללה והחמאס במספר סבבים. אבל החדשות הרעות הן שהאתגר בעתיד יהיה הרבה יותר משמעותי מ-40 טילים של סדאם חוסיין או מ-4,000 רקטות של חיזבאללה
רקטות קצרות טווח ב-2006. האויב שלנו רוצה להגיע יותר רחוק, ובעצם מכסה היום את כל מדינת ישראל, רוצה להגיע עם ראשים הרבה יותר כבדים מראשים של קטיושות, ורוצה להיות הרבה יותר מדויק. וזה מעמיד בפנינו אתגר מאוד קשה. עם האתגר הזה מתמודדות שתי מערכות. מערכת ביטחונית ומערכת אזרחית. המערכת הביטחונית פיתחה מענה שהוא מורכב משש שכבות. ואין היום פתרון שהוא סילבר בולט. שאתה עושה משהו אחד בשכבה אחת, בממד אחד, ואתה פתרת את הבעיה. אנחנו במערכת האזרחית פיתחנו מענה שמדבר על התראה מוקדמת, כדי שאנשים יוכלו להיכנס למקלטים, שזה השכבה השנייה, הגנה פסיבית. במידה מסוימת יש פה גוד ניוז של האויב, יש טילים יותר רחוקים, כי אז ההתראה היא יותר ארוכה. הגנה אקטיבית, מזכיר שמדינת ישראל היא המדינה הכי מתקדמת בהגנה אקטיבית כנגד רקטות וטילים. מערך הגדול ביותר בעולם, המבצעי ביותר בעולם, המגוון ביותר בעולם, המתקדם ביותר בעולם. תמיד אנחנו יכולים גם לתקוף, זה חלק בלתי ניתן להפרדה מהמענה, אתה מנסה לתקוף, וגם פה יש גוד ניוז, שהטילים הם ארוכים, שהטילים הם גדולים, החתימה המודיעינית שלהם יותר גבוהה, ואפשר לפגוע בהם יותר בקלות. שיתוף פעולה בינלאומי הוא חלק מהמענה. אנחנו רואים במקרה של אימות התייצבות של בעלי בריתנו, לפחות אחד שיש לו יכולות הגנה מטילים, וזה האמריקאים, שיכולים להביא לפה ספינות שיש עליהם גם נכסים של מיסל דיפנס. ולבסוף, לבסוף ההרתעה. היום יכולים ללחוץ על ההדק ולשגר לפה טילים, גם האיראנים, גם החיזבאללה, גם חמאס, גם סוריה, ואף אחד לא עושה את זה, כי הרתעה ישראלית מאוד חזקה, זה חלק מהמענה. אבל אנחנו מדברים על המקרה, והמקרה הזה בסוף קורה, שהרתעה נכשלת, ונכנסים לאימות. הגורם השני שצריך להתמודד, מעבר למערכת הביטחון, הוא החזית האזרחית. ואני מדבר פה על משרדי הממשלה שאינה משרד הביטחון, על הרשויות המקומיות, והם כולם צריכים להיערך למצב של שעת חירום. גם פה אני מונה שש או שישה ממדים, שש שכבות למענה. דבר ראשון, ההיערכות הפיזית. הרשויות המקומיות והמערך שאיננו המערך הצבאי צריך להיות מוכן להיערכות פיזית שתאפשר לאזרחים להגיע למקלטים שהם צריכים להגיע אליהם. ותאפשר לתספק ולתת לאנשים גם את האינפורמציה וגם את מה שהם צריכים פיזית במקלטים. הדבר השני הוא ערכות ארגוני. אחד הדברים שבלטו באימותים הקודמים, שלא היה ברור מי אחראי. ולזה צריך להיערך ולבנות מערכת פיקוד ושליטה מאוד ברורה גם בצד האזרחי. אבל אחד הדברים החשובים ביותר, וזה בין, אני רושם, אני אומר אותו במקום השלישי, אבל בעיניי הוא אולי במקום הראשון, וזה החוסן של החברה הישראלית. החוסן, היכולת לעמוד בקשיים, בעידן שבו הציוצים והתקשורת והאופן שבו אפשר ליצור אפקטים פסיכולוגיים טראומטיים, הדרך היחידה להתמודד עם זה, זה עם פיתוח החוסן. ועל זה אנחנו עובדים. החוסן בנוי, נדבך רביעי, קודם כל על אמון. אמון שמה שההנהגה, אם זה ההנהגה המדינית, אם זה ההנהגה הצבאית, אם זה ההנהגה המקומית, יודעת מה היא עושה, ואפשר לסמוך עליה ולהאמין בה. הנדבך החמישי בעיניי הוא הלכידות והסולידריות החברתית. חברה ישראלית הייתה מאוד סולידרית, מאוד מלוכדת, ידעה לעזור אחד לשני,
בייחוד בעיתות חירום, אנחנו צריכים להיות בטוחים שגם בעת החירום הבאה אנחנו מלוכדים למרות חילוקי הדעות שיש בינינו ביום יום וברגיעה. הכיתוב הפוליטי, הכיתוב החברתי, הוא לא מקל על הסולידריות, אבל לדעתי אפשר להגיע לזה. ובסוף, אחרי שספגנו את המכה, אנחנו צריכים להתאושש מהר ולחזור לתפקוד. כי זה לא בושה אם מישהו צריך לעזוב רגע את ביתו, או את מקום העבודה שלו, או לפעמים אפילו את תל אביב, וללכת למקום אחר, אבל הכי מהר שאפשר לחזור, להתאושש ולתפקד. ולכן כל המרכיבים האלה מחייבים חשיבה תיאורטית ומחייבים אחרי זה מדיניות של יישום. לא ברור לנו עד כמה ההנהגה והקבינט הביטחוני-מדיני דן בזה. ראינו שבדברים אחרים הוא ספג הערות קשות על הנושא של הדיון. זה לא רק ברמה הממשלתית, זה כמו שאמרתי גם ברמה של הרשויות המקומיות, וזה גם ברמה של הציבור. כי הציבור בסוף צריך לחייל את הציפיות, וברגע שאתה מצפה לדבר הנכון, אתה יודע להיות מוכן אליו. כאשר אתה מופתע, הסיכוי שתיכנס לטראומה ותתקשה לצאת ממנה הוא גבוה. בכנס הזה אנחנו נבחן איך אפשר להעביר את הציבור ממצבי דחק וטראומה למצבים של התאוששות מהירה וחזרה לתפקוד מלא. אנחנו ננסה לעשות ולבנות נדבך נוסף במה שמאיר עוסק בו הרבה מאוד שנים, וזה תורת החוסן הלאומי, ולהסתכל על זה בראייה מערכתית. עד כאן דברי הפתיחה לגבי הסאבסטנס, התוכן. אני רוצה להגיד שהכנס הזה הוא בשיתוף, ואנחנו תמיד אוהבים לעבוד בשיתוף, עם אוניברסיטת בר אילן, נשיא האוניברסיטה, פרופסור דניאל הרסקוביץ', אתה שותף שלנו, ואנחנו שמחים שאתה איתנו פה הבוקר. כמובן שרשות החירום הלאומית, רחל, במשרד הביטחון, היא שותף שאנחנו הולכים איתו כתף עם כתף כבר הרבה זמן, וגם השגרירות האמריקאית בישראל תרמה, כמו שאמרתי, שיתוף הפעולה של ישראל עם בעלות בריתה בהגנה על העורף הוא דבר שהוא פוליטיקלי קורקט, ואנחנו שמחים שהשגרירות האמריקאית גם איתנו. אז תודה לכל השותפים במחקר, תודה לכל השותפים בהכנת הכנס, ואני מאחל לכולנו יום עיון מעניין, מעמיק, ובייחוד משפיע, כי אנחנו במכון הזה בביזנס של להשפיע. תודה. אני רוצה באמת להודות לעמוס על דבריו, אני רוצה אבל לציין בפניכם דבר נוסף. עמוס נותן לנו רוח גבית ערה בכל מה שקשור לנושא של העבודה שלנו על הנושאים הפנימיים בכלל, הביטחוניים הפנימיים והחברתיים מדינת ישראל, ומסגרת זה את הנושא של החזית האזרחית ונושא של החוסן. זה לא דבר טריוויאלי בשביל טייס ותיק שה-DNA שלו הוא התקפי והתקף גבוה ורחוק, אוקיי? וזה עמוס, וזה שהוא מסכים איתנו להשקיע מאמץ מסוים גם בנושאים הפנימיים, אני רוצה להגיד לך בהזדמנות זו תודה רבה על כך. ובהזדמנות זו, אני ברוח שיתוף הפעולה, אני רוצה לקרוא בבקשה לפרופסור הרשקוביץ לשאת את דבריו.